שלום לכולם, איתכם אוסקר. טוב, רציתי רק להגיד לכם שאתמול לא עשיתי סרטון בגלל שלא היה לי כוח, אז היום אני עושה סרטון חדש, מקווה שתצפו אותו עד הסוף ותעשו לי לייק. ותגובות למטה, איך שאתם יודעים. טוב, אז ותירשמו לערוץ שלי, אז עכשיו נחזור אליכם. יאללה ביי. חזרנו אליכם. טוב, יש כמה בעיות. אחד, כאילו אין מה לעשות בחוץ לבד. שתיים, לא יודע. שלוש, מה נעשה? הרגל. אוץ'. מה נעשה? נעשה שיקויים מסבון וכאלה דברים. טוב, אז עכשיו נחזור אליכם. לא יודע מה להגיד, אבל עכשיו נחזור אליכם. חזרנו אליכם. טוב, אנחנו בשירותים שלי, כי יש פה את כל הדברים, גם מקלחת וזה, וסבון. טוב, אנחנו מתחילים בסבון הזה. יאללה. ניקח כוס, נשטוף אותה. טוב, זה הכוס שלנו. אוקיי, אנחנו שמים סבון עכשיו. טוב, שמתי סבון, זה נראה כמו פיפי, אבל ג'לי. טוב, עכשיו נשים משחת שיניים. ועכשיו נערבב עם מקל אוזניים, זה, איפה הוא? אוקיי, מסתבר שאין לנו. יש לנו, אבל אני לא מוציא אותו. אז עכשיו נשים סבון של גברים. סבון כזה של גברים. עכשיו נשים שמתי קצת אציטון. טוב, תראו מה יצא. רואים? למעלה זה לא שוקע למטה, כי יש סבון ומשחת שיניים. וסבון של גברים. טוב. וואו. כאילו פעם ראשונה. ועכשיו נוסיף לזה מים. אבל קצת מים. טוב, דקה. וואו. עכשיו צריך משהו. מצאתי, לא יודע מה זה. טוב, אבל נערבב. הנה, רואים, כבר אין את זה. איזה ריח. אני אומר לכם, יש לזה ריח טוב.
מה זה? יש שם משחת שיניים, מה זה? סתם אני אראה לכם, אני אשתה את זה. צריך לזרוק לפח. טוב, זה היה הניסוי שלנו, הוא היה כזה קצר, אז היום אני אעשה עוד סרטון, כי יש לי עכשיו אדרנלין, כאילו מצב רוח טוב, וגם יש לי מילה אחרונה לפני הסוף של הסרטון שלנו. כאילו אני אעשה עוד סרטונים, אז בהצלחה בבית ספר למי שעולה לכיתה א', שיהיה חכם, שיגדל, והעיקר שילמד טוב, שיתנהג טוב. כי... טוב, בקיצור, אני אסביר לכם עוד מעט. עכשיו נחזור אליכם ואני אסביר ונעשה עוד סרטון. יאללה ביי. טוב, חזרנו אליכם. אז עצרתי בקי, נראה לי. טוב, אז אני אתחיל הכל מההתחלה. את כל המילים שלי. מי שעולה לכיתה א' או שעולה, לא יודע, עובר כבר את הבית ספר, ובהצלחה לילדים, שיגדלו וילמדו טוב. והיום זה היה הראשון של הבית ספר, של הלימודים. אז אני הייתי שמח, אני התגעגעתי לבית ספר, ומקווה שיהיה כיף. טוב, אז נתראה בסרטון היום הבא. אז יאללה ביי, ושימו לייק, ולמטה יש תגובות, מה שאמרתי בסרטון היום, אפשר לנסות את הניסוי הזה בבית, אבל אל תעשו את זה. טוב, אז יאללה ביי.